קליניקה, קבלי אותו. הצו שמנצח כל מצב. סופר פיש, מושלם לגלים עד חצי 60. יש כאלה שיקחו את זה לגלים יותר גבוהים כי הם מאוד נהנים מזה, אבל הגלשן הזה מיועד לים כמה שיותר קטן. למה? הוא מקנה רוחב אדיר לכל אורכו, ככה שזה מקנה יכולת חתירה אדירה וקציפה ו... זרימה בחלקים מתים של הגל לחלוטין. מצד שני, יש לו שתי אלמנטים שהופכים אותו לגלשן. פרפורמנס. אחד, זה פוילינג מאוד מאוד דק. למה? הרעיון של הגלשן זה ללכת לכמה שיותר נמוך ויותר רחב. מצד שני, בגלל שהוא רחב, אז אפשר להוריד את הנפח מהגלשן ולהגיע לריילים מאוד מאוד דקים יחסית. מה שאומר שאפשר להיכנס לביצועים יותר קריטיים, עם גלשן שהוא שמן ורחב. הדבר שהוא סוד הקסם של הגלשן הזה נקרא דאבל ברל קונקייב. מה הכוונה? זה שתי קונקייבים שהולכים מהחרטום עד הטייל וגורמים לגלשן, שימו לב, רואים כבר מפה, יש פה שתי מערות שהולכות לאורך השדרית, אחת לכל צד, וזה מעמיק ומעמיק ומעמיק. וזה פשוט מאפשר, ברגע שחתרתם על הגל, לעמוד ולהתחיל לדחוף את המים ולייצר מנוברינג ודחיפה ופמפינג לתוך הביצועים והזרימה של הגל. בקצרה, זה לונגבורד שמתנהג כמו שורטבורד. או שורטבורד מאוד מאוד שמן, שנותן תחושה של לונגבורד. מה שכן, זו תחושה קסומה וכיפית, במיוחד לחודשי הקיץ, אבל זה לדעתי... אנשים אומרים שהוא צריך להיות הגלשן השלישי או הרביעי, בשבילי, לפחות בקיץ, זה הגלשן הראשון. כי הוא מביא לי הרבה יותר ימי גלישה. בימים שאחרים מסתכלים על הים ואומרים, אני לא יודע אם אני אגלוש, אולי אני אביא ספוג. הגלשן הזה גורם לחוויות סופר כיפיות בימים שבכלל לא תכננתם. אלמנט אחרון וחשוב זה הכינוס של הטייל ושל החרטום עם טיפה לרוקר. פישים בדרך כלל עם גלשנים מאוד מאוד שטוחים. אלה גלשנים שיש לו פה בעיטה קטנה. ופה בעיטה קטנה כדי לתת יכולת אקסטרה קריטית לעלות מול הקיר ולסובב את הגלשן ביתר קלות. אז אני אסכם. הגלשן הזה חותר כמו לונגבורד ומתנהג כמו שורטבורד. הוא הופך לכם את הגלישה לסופר כיפית בתנאים שאפילו לא דמיינתם, אפילו בגלים בגובה ברך. הוא הביא לי ימים שלא האמנתי שאפשר לגלוש בהם, ופתח לי קיץ שלם. ואני נהנה ברמות שאי אפשר לתאר. תזכרו, Deadly Flying Turtle. שג'ף דוק לאוש עושה את העבודה כשצריך אותה.